טוב חברים, דקה 70, 38. הוא יוטיובר. שחקנים. הנה השוער של בלרוס, הנה תעבור. די, אבא, די. הנה השוער הטמבל הזה של בלרוס. והשוער שלנו בצד השני. הנה כל השחקנים באים מהפסקת מים. חכה לגול. גם במשחק הקודם לא ניצחנו. החליפו נבחרת הילדים. וזהו חברים. כל השחקנים באים. דקה 70. 72, 35 שניות. ויאללה ביי חברים. נתראה בסוף. עופר, מה עם הגשם? עופר, חם?